לפני 300 שנה היה צדיק אחד, קראו לו המהרש"א, רבי שמואל אליעזר אידלס הלוי. היה גאון עולם, אבל הוא היה מסתיר את עצמו. עד כדי כך, כדי להסתיר את עצמו, הוא גידל שיער ארוך. היה לו שיער ארוך. חוץ מכבודו, אנשים ברחוב היו קוראים לו משוגע. גאון עולם. כל הש"ס בעל פה, משחק אותם משוגע. למה הוא עשה באמת שיער ארוך? הוא היה קושר את השיער שלו לתקרה. כדי שאם הוא ירדם באמצע לימוד, אז השיער שלו יעלה למעלה. כל הציבור מחזיק ממנו בתור אחד, הוא היה בא לבית כנסת, כאילו לא מבין כלום. תראה לי, תפתח לי, משוגע הזה, הנה, שמשון, שמשון, הם צוחקים עליו. הגבאי של הבית כנסת היה כל לילה מסיים תהילים. היה צדיק נסתר הגבאי, כל לילה היה מסיים תהילים. קורא עם שבע קורתי הברית, עושה הקפות. יום אחד יושב בבית כנסת הגבאי, והנה עומד מולו איזה בחור מטולטל. בחור צעיר כזה יפה, מטולטל, קבוצותיו, טלטלים, מסודרות. אומר לו, תגיד לי, איפה גר המהרש"א? הגבאי מתעורר ככה בבהלה, מה שאלת? איפה גר המהרש"א? הוא אומר לו, תיקח שמאלה, שמה בפינה של הרחוב הוא גר שמה. אחרי שהוא הלך, אומר, רגע, איך הוא נכנס? סגרתי את הדלת. אמר, כנראה נכנס מהחלון. יום למחרת, הגבאי סגר את הדלת, סגר את החלון, קורא תהילים, פתאום נפל עליו תרדמה. מישהו נוגע בו, פותח את העיניים, הוא רואה איזה מישהו ענק, גבוה, יפה, עומד מולו. תגיד לי, מחילה כבודו, איפה גר המהרש"א? זה עם השיער הארוך, כן, משוגע, כן. תלך בקצה הרחוב, הוא גר שם. רשוי יצא, אומר, בוא'נה, רגע, הדלת סגורה, החלון סגור, ריבונו של עולם, מה עובר עליהם, איפה הוא נכנס? יום למחרת הוא אמר, אני לא נרדם. שם קסמים, שתה רדבול, שתה זה, קפה, קפה, שתה כל הלילה, נפל עליו תרדמה. פותח את העיניים, עומד מולו מישהו עם שיער ארוך, עם אזור בד במותניים. שואל אותו, איפה גר המהרש"א? אני לא אגיד לך. למה לא תגיד לי צדיק? אני לא אגיד לך. עד שלא תגיד לי מי אתה, אני לא אגיד לך. אמר לו, לא כדאי לך שאני אגיד לך מי אני. תגיד, אני רוצה לדעת. אם לא, אני לא אגיד לך. אמר לו, טוב, אני אגיד לך, אני ארגיע אותך לאט לאט. זה שהיה פה ביום ראשון, זה דוד המלך עליו השלום. זה שהיה פה ביום שני, זה שאול המלך. אני אליהו הנביא זכור לטוב. פשוט, בשמיים עוד לא נגמר המחלוקת בין שאול לבין דוד, ומחכים בשמיים שהמהרש"א יפסוק מה הדין איתם. ההוא שמע ככה מסכן, התעלף, התעורר, אומר לו מה? אומר לו זה האמת, אבל הוא משוגע, אתה משוגע, זה משוגע? זה צדיק יסוד עולם, רק מה הבעיה? הוא לא רוצה שיגלו אותו. הוא לא רוצה. לכן תדע לך, אם אתה תגלה את מה שאמרתי לך, באותו יום שתגלה את זה, אתה תמות. ההוא מסכן, קם בבוקר, חושב זה חלום. הוא רואה את המהרש"א, עוד פעם, שיער ארוך, הולך ככה, עכשיו, מה, זה משוגע או לא משוגע? מה אני עושה איתו? יום אחד הוא כבר לא יכל להתאפק, שומע את הבית כנסת צוחקים על זה, מושך לו בשיער. יום אחד, הוא היה מוחזק לידם ירא שמיים הגבאי, כינס את כל העיר. ביקש שהחברת קדישא יגיעו, ביקש שכבר ישימו אלונקה ליד הסטנדר, שמו לו אלונקה, ומה יש לך, מה יש לך? אמר, אני עושה לכם את הדרשה האחרונה של החיים שלי. מה יש לך? על מה אתה מדבר שטויות? מה? איך הגילוי? מה היה לך? אמר, תדעו לכם, זה שאנחנו חושבים אותו משוגע, זה צדיק יסוד עולם. כל העולמות למעלה רועדים ממנו. אני כבר לא יכול לסבול את זה. ההוכחה, איך שאני אסיים להגיד את השם שלו, אני אעלה על המיטה פה, אני אשכב, אני ארדם, חיי העולם הבא. מי זה? אמר להם המהרש"א. עלה לאלונקה, שכב, נפטר. באותו יום אמר הדיאטרה הגיע, הוריד את הגלימה, מינה את המהרש"א להיות הרב. זהו. תסתיר את עצמך, השם יכריז עליך מתי שצריך. אל תפרסם את עצמך. לא צריך. אל תחפש כבוד אף פעם. כשהכבוד בשמיים החליטו שהוא צריך להגיע, הוא יגיע אליך.